אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם. זה סגולה מדהימה. בכל רגע בעולם אתה יכול להפך את כל העולם כולו ולהפוך להיות בבסלי לחמש דקות על ידי שתאמין באותו רגע שאין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם. כל העולם כולו הולוגרמה של בורא עולם. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אין שנייה אחת בעולם שבורא עולם לא מחיה את העולם כולו. הבן אדם שעומד מולך זה בורא עולם. השוטר שעומד מולך זה בורא עולם. השופט שעומד מולך זה בורא עולם. מנהל הבנק שעומד מולך זה בורא עולם. המורה בבית ספר זה בורא עולם. המפקד בצבא זה בורא עולם. ראש הממשלה זה בורא עולם. הקורונה זה בורא עולם. כי אין עוד מלבדו של השם יתברך. אחד יחיד ומיוחד. לפני בריאת העולם היה אחד, בזמן בריאת העולם יש אחד, ואחרי בריאת העולם יהיה אחד. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. בחירות, יהיה בחירות, לא יהיה בחירות, יבואו אנשים, לא יבואו אנשים, יהיה קורונה, לא יהיה קורונה. כל הדאגות האלה, אחים יקרים, באים כתוצאה מזה שאתה שוכח שאתה בידיים של אבא. המשל הזה הכי יפה שאמרתי פעם את הדוגמה הזאת, זו דוגמה כל כך יפה ופשוטה. כשאני נוסע לירושלים, יש לי פגישה בירושלים. אשתי מתקשרת אליי, שואלת אותי, איפה אתה? ביציאה מבני ברק, אני אומר לה, אני ביציאה מבני ברק. ובכניסה לירושלים אשתי מתקשרת אליי ושואלת אותי, איפה אני? אני עונה לה, בכניסה לירושלים. אבל אם היה אפשרות עכשיו לדבר עם תינוק, לקחת תינוק ולדבר איתו, ולשאול אותו, תינוק, תינוק, איפה אתה? והתינוק נוסע עם אמא שלו לירושלים. ביציאה מבני ברק הוא היה אומר, אני בידיים של אמא. בקסטל הוא היה אומר, אני בידיים של אמא. בכניסה לירושלים הוא היה אומר, אני בידיים של אמא. כל הדרך הוא יודע רק דבר אחד. הוא לא מכיר עולם חיצוני. הוא מכיר רק את הידיים של אמא. בדרך לירושלים אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. בגיל צעיר אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. הלכת לישון אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. קמת בבוקר אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. אתה אוכל ארוחת בוקר אתה בידיים שלו. יש לך פרנסה אתה בידיים שלו. אין לך פרנסה אתה בידיים שלו. אתה נושם, אתה בריא, אתה חס ושלום לא בריא. כל רגע ורגע בעולם אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. ואם השם הוא הרועה שלך, לא יחסר לך כלום כל ימי חייך. השם רואי, לא יחסר. בנודה שירביצני, על מי מנוחות ינעלני, נפשי ישובב ונחני ממעג לצדק למען שמו, גם כי ילך בגץ על מוות לא יראה כי אתה עמדי. כלומר, אם אתה מרגיש שאתה בידיים של אבא כל ימי חייך, אין לך ממה לדאוג משום דבר. כי אתה תמיד תרגיש שאתה בידיים הכי טובות בעולם.